תושבי עזה, זאת פניית הזרה האחרונה, ואתם תשלמו את מלוא המחיר. אנחנו מפרקים את עזה ומשאירים אותה כאיי חרבות עם הרס מוחלט וחסר תקדים בעולם, והעולם עוד לא עוצר אותנו. זוהי מלחמת הטוב ברע, ואנחנו ננצח אותה ונחריט אותה. הם לא יישארו. אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק. It's an entire nation out there that is responsible. משמידים כל מה שזז, משמידים אנשים, משמידים נשק, משמידים תשתיות, משמידים מבנים. הילדים בעזה הביאו על עצמם את זה. אין עם פלסטיני, אין דבר כזה. אנחנו נותנים לכם את האפשרות, לכו מכאן לארצות אחרות, ארץ ישראל שלנו.